אנחנו פותחים כרגע את המושב של בעניין של התחילס. אני אתן לפני כן הקדמה. אני אתן הקדמה. יש הרבה שיושבים פה לא, אולי פחות נחשפו ויותר נחשפו, אז יכול להיות שאולי חלק מהדברים אנחנו ניתן, איזושהי סקירה היסטורית על התחילס בכלל, וגם כן על כמה נידונים עיקריים בעניין התחילס. נציין את הנקודות. שעליהם לכאורה ראוי לעמוד. עכשיו, יש הרבה שאלות תוך כדי. יש דפים שמה, שמתי אולי 20 או 30 דפים, שיש שמה את רוב מוחלט של השאלות שעליהם יש תשובות, שיש בעלונים שנקרא מצווה סטרלס בזמן הזה. עלונים של מצווה סטרלס בזמן הזה. יש שמה, אפשר לקבל בחינם. שאר הדברים נמכרים כל אחד במחיר שלו. אז כרגע ניתן סקירה היסטורית קצרה מאוד, כי כבר מאוד מאוחר, ואחר כך נגיש את הדוברים שידברו יותר גם במה שקשור לארכיאולוגיה שקשור לתחילת, וגם שקשור לתחילת בכלל, עד כמה בכלל צריך ארכיאולוגיה בשביל תחילת, ועד כמה שניתן לסמוך אולי על סוגי ארכיאולוגיה. ונתחיל כרגע לתת סקירה קצרה מאוד, זו סקירה היסטורית, שנציין שם כמה נקודות שקשורות לתחילת. אז ככה, נתחיל עם מתי שכולם יודעים שהיה תחילת בישראל. התחילס היה מצוי עוד בימי המוירואים, שמי שמעיין בפרק התחילס, כן, היום יש הרבה שלא מזמן למדו, פרק התחילס, ימצא שם כמה סימוכים לזה שעוד בזמן המוירואים היה תחילס בישראל. ניתן שתי דוגמאות, או שלוש. במנוחס דף מ"א עמוד א', מנוחס דף מ"א עמוד א', כתוב שם, שאל אותו, וציציס של תחילס, מה תהיה עולהו? כן? אז אמר לו, אנחנו אומרים, אנשיתו על עשה, יש שם לכאורה משמעות מאוד מאוד ברורה שאמר לו שציציס של תחילס מה תהיה עולהו, שהוא דרש ממנו למה הוא לא לובש ציציס עם תחילס, אז משמעות מאוד ברורה שעדיין היה תחילס באותו זמן. יש את הסוגיה של סודים בציציס, שגזרו סודים בציציס, שגם שם המשמעות מאוד ברורה שלא אמרו את מה שהמהר"ל אמר אחר כך, שרצה להגיד, כן, שהעידנה דלק את תחילס, אז לא שייך הגזרה. על כל פנים, מהסוגיה של סודים בציציס משמע בצורה מאוד ברורה שעדיין היה תחילס. יש עוד מקומות אחרים, לא במלוכס, וסנדרין, כתוב זוג בא מרקט, וביוד אוף דבור מנסים בלוז, ומי ניהו תחילס, ותפס אותם נשר, זה איזשהו, יש הרבה שרוצים לראות זה בתור מקור, שיבריחו תחילס בתקופה ההיא, ותפס אותם נשר, שזה סמל, יש מקורות שזה סמל רומי, סמל פרסי, על כל פנים תפס אותם נשר, ובזכות הרחמים ובזכותם יצאנו בשלום, אז גם כן, יבריחו תחילס. האם יבריחו תחילס צבועה, או יבריחו את החומר עצמו שצובע? אני לא יודע. צביעה בפועל, יש משמעות בגמורה עצמה שמובא, אומר לאבייל רב שמואל, היי תכלסה, איך הצביס אלו, איך אתה צובע את זה, ויש שם הוראות במה שקשור להלכה, הוראות של צביעה של תחלת, מה שקשור לתאימה, מי שיעיין שם, איך אומרים היום, שאנחנו צובעים תחלת ומעיינים בזה ביחס למציאות שאנחנו רואים, יש כמה דברים שאפשר להביא מצורה יותר טובה. בימי הסברואים, כן, תקופה יותר מאוחרת קצת, גם כן יש משמעות שהיה תחילת, יותר ממשמעות, כתוב במנוחס דף ומגים אל עמוד א', מהו ממשכי אייסי תכלסה בשנידה רווחוי. בשנידה רווחוי, הנחה רווחת, רווחוי זה סברואים, אז הביאו תחילס בזמן ההוא, אני לא יודע אם צבעו באותו זמן עדיין, או שרק עדיין נשאר פתילים בתחילת, על כל פנים, ידע היה מספיק באותו זמן, בשביל שידעו לערוך בדיקה בין תחילס לקוללילון, עם חומרים ידועים. על כל פנים, אז בזמן הסברואים עדיין היה תחילס בישראל. נגיע, היעלמות התחילת, כן? בעצם הרבה מי שחשב לעצמו, שואל לעצמו, אז למה ואיך זה נעלם? אז כפי הנראה, ההיעלמות של התחילת הייתה בשלבים. יש איזו הבנה רוחנית גם כן על זה, באריזל כתוב שזה שאין לנו תחילס היום, באריזל מסביר את זה בתור האור של בית המקדוש שהפסיק להאיר, בעצם השפיע על ההיעלמות של התחילס, אבל אף על פי כן אנחנו יודעים ש500 שנה אולי יותר אחרי חורבן הבית עדיין היה תחילס, אז יש מושגים שנקרא, מושג שנקרא רשימו, דבר שהולך ונעלם, דבר שעדיין משפיע, אבל הולך ונעלם לאט.
עד שמובא במדרש, ואחשוב שאין לנו תחילס, אז מטילים לובן. וכך הרמב״ם מעתיק את זה, שאין לנו תחילס, מטילים רק לובן. זאת אומרת, הכוונה רק לובן, מה הכוונה רק לובן? ההלכה הרווחת שמטילים רק לובן, הכוונה ארבע חוטי לבן, כן? לא שאנחנו מטילים רק את הלובן ומשאירים את החוט תחילס, שתי חוטי תחילס, עוד נידון, גם מבין תוספס לבין רייבד ורמב״ם. על כל פנים, אנחנו מטילים רק לובן, הכוונה ארבע חוטי לבן. יש חוט אחד לכל הפחות שהוא נגד, שהוא במקום תחילס, כן? כיוון שגדילים זה ארבע חוטים, זה עוד דין שצריך שיהיה ארבע חוטים, ארבע חוטים, כי אין תחילס, שמים ארבע חוטי לובן. בחילוך גם כן מובא, וזה יום עם רבי בן ישראל, לא שמענו מי שזכה לתחילס בתליתו. זאת אומרת, החילוך כבר, בתקופה שלו מעיד, יום עם רבים שכבר אין תחילס. עכשיו, נגיע למשהו אחר. ההיעלמות של צביעת התחלת והארגמן, שבוא נגיד לכל הפחות מהמקור של יוסיפון, משמע שזה הגיע מחילזון, גם הארגמן וגם התחלת, אז התחלת והארגמן המלכותי, מה שגויים גם צבו בזמנו, אז מבחינה היסטורית קשור עם גזירה של מלכות שהיה על התחלס, כמו שאנחנו הבאנו קודם. הגזירות האלה, כשמסתכלים במקורות אחרים, מקורות של ספרים של מלכים, אז רואים שהגזירות האלה באו גם כן בשלבים. החל למיטב ידיעתי, מי שיודע אחרת שיתקן אותי, מנירון קיסר, שזה יכול להיות סוף בית שני, איזושהי גזירה מוגבלת על תחלס או על ארגמן, ועד שאנחנו מוצאים בקודקס יוסטינינוס, שוב פעם, לא זוכר בדיוק את התאריכים, אבל בערך משהו כמו 1200-1300 שנה אחורה, שיש שם ממש אזכור בספר המלכותי, שמי שיצבה או יסחור באיזשהו צביעה בין כחול, בין ארגמן, שנעשה מחילזון, הוא עלול לשלם על זה, הוא מעמיד את הבית שלו ואת החיים שלו בסכנה. יש הלכה רווחת שמקשרת גזרות אלו עם ההיעלמות ושכחה של תחילס דמצווה. בתוך הנחה זו מקשרים גזירה זו עם הניגנז המפורסם בחזל, ואומנם יש סימוכים לגזירת מלכות על תחלס כפי שהבאנו לאל, זוג באמרקת. הרמב״ם בפרשס תצווה, זה רמב״ם שהיו הרבה שפספסו את זה, אבל רמב״ם פרשס תצווה כותב בזה הלשון לפני 700 שנה, מעיד שיש תחלס בעולם, אבל אנחנו לא יכולים ללבוש את זה. הלשון של הרמב״ם, והתחלת היום לא ירים איש את ידו ורגלו ללבוש חוץ ממלך הגויים. זאת אומרת, הרמב"ם מעיד שיש תחלת בעולם, אנחנו לא יכולים להשתמש בזה, בגלל שלפשוטי העם לא ניתן רשות לצבוע בזה. עוד הנחה רווחת, שההיעלמות של התחלת זה לא רק החילזון עצמו, או מה שהמקור, חילזון, איזה חילזון, זה כבר ידונו בזה הדוברים הבאים, אבל על כל פנים לא רק המקור, המקור שמאיפה זה מגיע, אלא גם כן דרך הצביעה נעלמה עם השנים גם כן. עכשיו, עד היום, זה לכאורה, עד לפני 130 שנה, יש איזשהו סוג של חור, אין הרבה, לא כתוב הרבה על זה, אבל יש אזכור בכמה מהאחרונים הידועים במאות שנים האחרונות, שקישרו, כתבו על מקור התחלת, מאיפה זה מגיע. יש לנו השילטי גיבורים לרבן אברהם רויפה, מי שלא יודע מי זה, היה, אנחנו יודעים, איך אומרים, תלמיד חכם גדול מאוד באיטליה, אחידו מזכיר אותו מאוד מאוד לשבח בספר לו בשם הגדולים, הוא כתב בצורה מפורשת ששם של בריאה מסוימת, הוא קרא לזה רמס הים שנקרא פורפור, פורפורה, זה מקור התחילס, שהתחילס בא מרמס הים ששמו פורפורה. החבסיואיר גם כן מזכיר שהדג שצובים ממנו תחילס, שהשם שלו פורפור, עד כדי כך יש שרוצים להגיד שהוא היה משוכנע בזיהוי, שכיוון שבזמנו ידעו שמוציאים מזה רק סגול, אז הוא אמר שהצבע של תחילס אמור להיות סגול. יש הרבה שרוצים להגיד שהחבסיור בכלל לא כתב כזה דבר, הוא כתב שהדם של הדג שמוציאים ממנו הוא פורפור ולא בלוי, ובמקום אחר באמת החבסיור כותב שהמדגדיקים נוהגים לצבוע את הקצוות של הטליתות שלהם, לצבוע בכחול, זכר לתחילס, כן? היום בחסידות בלז הם החזירו סוג של התרה ליושנה, שהפסים הם לא שחורים אלא כחולים. יש לנו בהרש"ר הירש בסידור שלו גם כמביא, שהפורפור שנק, פורפור שנק זה התחילס, ונוסף עליהם היבץ שלא קורא בשמו כמו מצביע מפורש של בריאה מסוימת, אלא פשוט אומר שאותו תחילס שידוע שמצוי
שידוע שצבו בו הגויים, זה התכלת שהיהודים צבו בו למצווה, מאותו מקור. השם, עכשיו רק להכניס פה את העניין הזה, שהשם פורפורה, השם פורפורה, פורפורה, בתור אם אנחנו מקבלים את הדעה של האחרונים האלה שהצביעו על פורפורה, בתור שם של ייצור שממנו עושים תכלת, אז עד היום ביוון, נוכחתי בעצמי כשהייתי שם, ביוון קוראים לבריאה הזאת שהחבסיור או השילת הגיבורים, עד היום קוראים לזה פורפירס, פורפורה, פורפירס, ו... איך? עם פי. יש המון דברים שמתחלפים מפי לפי, אבל פורפירס, ככה הם קוראים לזה, והם שוב פעם גם כן יודעים להגיד שיש להם סוג של מסורת שבזמנו השתמשו בזה לצביעה. המילה פורפורה מופיעה גם כן ב... ספרים קדמונים של אומס אוילום, חמישה מאומס אוילום שהם החכמים שלהם, חלק מהם דיברו על טקסטיל, חלק מהם דיברו על זיאולוגיה, על כל פנים מופיע שם הפורפורה בתור מקור לתכלת, בתור מקור, סליחה, בתור מקור לצביעה, או של תכלת או של ארגמן. יש סימוכים שגויים צבו תכלס, גם כן כתוב ש... כתוב שקחו מזמרס אורץ, כתוב דבורים שמזמרים בכל העולם, אז זה דבר ידוע, שבכל העולם כאילו ידעו זה דבורים שמזמרים, מה היינו תכלס, כתוב שיש, כתוב שתכלת הגיע מאלישה, כתוב, יש מדרש שלמה המלך הביא מומחה מצור בשביל לצבוע תכלס, בשביל ללמד לצבוע או לצבוע, הביא מומחה לצור לתכלס. אוקיי, על כל פנים, במשך התקופה הזאת אנחנו מוצאים כמה מקורות, כמו שאמרתי, ש... הצביעו עם שם, זאת אומרת קראו שם ליצור בעל שם שקוראים לו פורפור, פורפורה, כן, שמשם המקור לתכלת. עכשיו אנחנו קופצים הלאה ואנחנו מגיעים פה, ננסה, אור, רגע, ננסה לעלות. נכון, כן, כן, גם ערביו, כן, רק עוד פעם, לפני כן היה בחורצ'יק נחמד שאמר זה גרסה שלו, גרסה אחרת, אבל נכון, ערביו בעיקרון בפירוש לירושלמי מביא שכתוב בין תכלס לקרתי, בין פרפינון לפרסינון. זאת אומרת שגם כן, איזשהו רמז לזה. אוקיי. עכשיו נגיע לפני בערך 130 שנה, האדמור מרזין, שהיה גם אדמור וגם גאון גדול, אחרי שהוא כתב ספר שנקרא ספוני תמוני חויל, שבו לכאורה מטיף ללכת ולחפש אחר התכלת, הוא לא ראה את התכלת בתור משהו שנאבד, שלא שייך למצוא אותו, אולי זה מסתכל על פי הרמב״ם של אין דבר שנאבד לגמרי מן העולם, כל דבר שנגנז, דבר שהוא נעלם, נשתכח, אבל בכל אופן רצה לחפש אחרי זה, ובספר הזה הוא מטיף לחפש אחרי זה, כותב איזשהו סימני דרך למה שזה יכול להיות, ויצא לחפש אחרי זה. הוא הגיע לאיטליה, הגיע לאיטליה לנפולי, בנפולי יש, היה בזמנו, מסתום גם היום, יש אקווריום שהיה שם כל מיני יצורים מימיים בתוך אקווריום מנפולי, ושם הוא ראה יצור פחות, בתיאור הזה שאתם רואים פה, יש גם עוד, עוד, עוד תמונה יותר גדולה, אבל שימו לב, הפוך, פשוט התמונה הפוכה, אבל תנסו לו, איכשהו לדמיין את זה, הפוך, אני לא יודע איך הופכים את זה פה, על כל פנים, זה היה סוג יצור שהוא ראה שנקרא דיונון הרוקחים, אוקיי? דיונון הרוקחים, כשמתקיפים אותו הוא מתיז דם שחור, כאילו חומר שחור בשביל להתחמק ממי שמתקיף אותו, ואת זה הוא ראה שמה, והגיע למסקנה שזה המקור של התכלת, ומזה צריך לצבוע התכלת. אם יהיה זמן, אולי ננסה להסביר יותר את הדברים בצורה יותר מעמיקה. על כל פנים, אחרי שהוא הגיע למסקנה שזה מאיך? אחרי שהוא הגיע למסקנה שזה התכלת, אז הרי בכל אופן זה מוציא דם שחור, איך עושים מזה כחול? אז הוא קיבל מרשם שנקרא כחול פרוסי, כחול פרוסי זה נקרא באנגלית פרשן בלו, כחול פרוסי, שזה איזשהו פטנט שאפשר לעשות מזה כחול, ואחר כך צבעו מזה הרבה. הוא לא ידע שזה כחול. איך? הוא לא ידע שזה כחול, הוא ראה שחור, אבל כיוון שהוא ראה, זה, יכול להיות שזה הבריאה היחידה שהוא ראה שמפריש משהו בכלל. יכול להיות שאם הוא היה רואה את האנטינה של הרב הרצוג, כשנגיע לזה עוד מעט, אז הוא לא היה רוצה את זה, כן? אבל קודם, זה מה שהוא ראה שם, שמוציא משהו בכלל, איזשהו דיוק, איזה שפריץ, הוא אומר, נו, אולי אפשר לעשות מזה כחול. ובאמת הוא קיבל מרשם בשביל איך לעשות מזה כחול. עוד מעט נגיע למרשם הזה, להבין במה מדובר. על כל פנים, אחרי שהוא הגיע למסקנה הזאת, כתב
שני ספרים נוספים, ספר אחד נקרא פתיל תחלת, הספר השני נקרא אין התחלת, ששם הוא עונה להרבה שאלות שהתקיפו אותו, הלוך וחזור, כמה ממכתבים מפורסמים יותר, אחד מהם של הבייס הלוי ששולח לו, ומה שהוא עונה לו, ובאותו תקופה צבעו אלפים רבים של ציציות וניסו להפיץ את זה בעם ישראל. בזמנו רוב גדולי ישראל לא קיבלו את הקביעה שלו שזה מקור התחלת, כל אחד מהסיבה שלו. אני לא יודע האם אחד מהם, עד שהגיע הרב הרצוג, אני לא יודע אם אחד מאלה שהתנגדו לזה בזמנו היה מהסיבה של הרב הרצוג, שזה בעצם ההבנה של התהליך עצמו, נגיע לזה עוד מעט, אבל דחו אותו. חוץ מיחידים שאנחנו יודעים שחלק לבשו את זה, ויחידים גדולים יחידים שלבשו את זה, בעיקר מדין אם לא יועיל לא יזיק. זאת אומרת שאחרי שהרדזינר אדמור בעצם לא הצליח להשפיע על המרכז של גדולי ישראל בתקופה ההיא באירופה שיאמצו את זה בתור תחלת, אז על כל פנים, אז המוטו היה המושג הזה, אם לא יועיל לא יזיק. ועל זה החזניש בזמנו אמר, כמו איך אומרים, משקפיים בלי מספר, ידוע. על כל פנים, אבל יש כמה ידועים, רבי צל פולוביץ' שלבש את התחלת זרדזין, רבי חיים מויזר היה לו הבית, אני לא יודע אם לבש את זה קבוע או לא, אבל אמר שם, לבש תחלת זרדזין וציווה שיקברו אותו עם תחלת זרדזין, אמר שם, כן? הסטייפלר, שמעתי שמובא בשמו, אני לא יודע אם זה בקרן ידי איגרסה, אבל שמעתי מובא באחד הספרים שנכתבו מהתולדות, שהוא אמר על תחילת זרדזין, שאם לא כולם היו מחכים אותו, אם הוא לא היה חושש שיחכו אותו, אז הוא היה לובש את זה גם כן. אז זהו, אבל על כל פנים, הרוב לא קיבלו את הדעה הזאת. וכאן אנחנו מגיעים שוב פעם חזרה עוד פעם, זה סקירה היסטורית, עוד מעט איך אומרים, הרב אורביץ ידבר בצורה יותר מפורטת, מגיעים לארגמון כקוצים, מה שנקרא בעברית ארגמון כקוצים, בלטינית מיורקס טרונקילוס, וביוונית עתיקה יותר זה פורפורה נקרא, וזה שם של חילזון שבעצם חוזרים חזרה לאותו פורפורה שדיברנו עליה קודם, שכאשר הרב הרצוג, הרב הראשי לישראל, כאילו ערך את המחקר שלו בנושא של תחלת, אז על המחקר הזה הוא הגיע לפני כן מתוך מסקנה שהוא דחה את דברי הרדזינר, וכך הוא נכנס לתוך מחקר משלו בשביל להתחקות אחרי מה זה כן יכול להיות. הסיבה העיקרית שהרב הרצוג, העיקרית עכשיו אני אומר, כן? הסיבה העיקרית שלא כמו הגדולים שדחו את זה בזמן הרדזינר, הסיבה העיקרית שהרב הרצוג הגיע למסקנה שזה לא ייתכן, זה כמו שאמרתי קודם, ההבנה של התהליך עצמו. ההבנה של התהליך עצמו זה עובד ככה. שהטריגר נקרא לזה ככה, הטריגר היה ששלחו פתילים כאלה למעבדה, והתשובה שקיבלו זה, שימו לב, שלא מוצאים בזה עקבות מן החי. אני חוזר עוד פעם, שלחו פתילים צבועים למעבדה, והתשובה לא מוצאים בזה עקבות מן החי. איך יכול להיות? בכל אופן משתמשים משהו מהחי, כן? צריך פה הבנה של התהליך עצמו בשביל להבין את זה. על כל פנים, זה הסיבה שהוא בעצם החליט שזה לא יכול להיות. דבר שאומרים לך במעבדה שאין בזה עקבות מן החי, אז מה כן יש? מה שכן יש, יש גז שנקרא חנקן. שמעתם פעם? גז, חנקן, כמו שיש גז, סוג של גז נקרא חנקן. ואם מזקיקים חנקן מכל יצור, כן, שיש לו חלבון, שאפשר להפיק מזה חנקן, אז ניתן לקחת את החנקן, להזקיק אותו ב-800-900 מעלות ולהרכיב אותו עם נסורת ברזל והשלגן, וזה יוצר תמיסה כחולה. בסופו של דבר, אם אנחנו שולחים משהו כזה למעבדה, התשובה שאנחנו מקבל, שרואים פה נסורת ברזל והשלגן וחנקן. ממה מגיע חנקן? לא חייב להיות שזה יבוא מן החי גם כן, כן? זה חלבון לא מן החי גם יכול להגיע. זה היה הסיבה העיקרית, אני עוד פעם, וכאן אני מקצר מאוד, שהרב הרצוג הגיע למסקנה שזה לא ייתכן. ופה אנחנו מגיעים לזה שהוא יצא למחקור, מחקר משלו, בזמן הוא כתב את זה, אני חושב שקיבל את הדוקטורט שלו על זה, שנקרא, באנגלית זה נקרא The Royal Purple and the Biblical Blue, הכוונה התחלת, הארגמן המלכותי והתחלת התנכי, כן? ובמחקר שלו הוא מציע שתי אפשרויות. אפשרות אחת שהוא מציע זה, חילזון, וואו, חילזון שנקרא ינטינה, כן, רואים, כן? אתם רואים שזה בעצם חילזון בעל קונחייה, צבע שלו סגלגל כחול,
מה שאתם רואים שם זה בועות שהוא מוציא בתוך המים, על כל פנים סוג של תולעת שגרה בתוך בית, זה הצעה אחת שהוא הציע, על פי סימנים ש... כן? על פי סימנים שהוא חשב שזה יכול להיות, וזה הצעה אחת. הצעה שנייה שהוא הציע, זה הצעה שאנחנו מדברים עליה היום, שזה המיורקס טרונקילוס, ארגמון כהי קוצים, פורפורה. יש פה כמה תמונות שלהם, זה תמונה אחת. אפשר להגדיל את זה הלאה, רואים את זה? איך להגדיל? אוקיי. אני חושב שהוא לא עובר. אם מגדילים הוא לא עובר, רק דקה. אוקיי. אוקיי? כן, זו תמונה יותר מוצלחת. כמו שרואים גם כן, יצור בעל קונחייה, הגלגל, בתוכו בריאה, פחות או יותר כמו תולעת, וזו ההצעה השנייה שהוא הציע. עכשיו, כל מה שאני אומר בקיצור, כל דבר יש לו את הפולמוס שלו, אבל הרב הרצוג הגיע, בעצם המחקר שלו הגיע למבוי סתום. וזה בגלל שהינטינה, כן, אין לה כוח צביעה, לא צובעת בעצם. מה זה לא צובעת? אז אני אומר פעם, רוב האנשים שאני נפגש בהם לא יודעים את ההבחנה בין צבע לבין צבען. היה יהודי אחד מרחובות שלקח לו 15 שנה להבין את זה. זאת אומרת שההבדל בין צבע לצבען, הכוונה היא, יש הרבה צבע. אני אומר את זה ממש בקצרה, כן? כתבתי את זה במאמר, אבל בקצרה, צבע זה צבע. כל דבר, הנה, צבע. צבען זה מה ש... צבען באופן טבעי, לא מלאכותי, זה דבר שהקדוש ברוך הוא הטביע בבריאה, שיש לו כוח לצבוע. יש לו, כאילו, במושגים שלנו, אם לומדים לגמור, תופח המנס לתפיח. יש לו, בנוסף לעצם העובדה שהוא צבע, יש לו את הכוח להתחבר עם משהו אחר ולצבוע אותו, כן? זה סוג של כוח שיש בבריאה מעט מאוד. אז הינטינה, על כל פנים, עובדתית, אין לו צבען. וזו הסיבה שהינטינה, למרות שאולי היה אי אילו סימנים, אבל לא. הפורפורה, ארגמון כהי קוצים, מיורקס טרונקילוס, מה שאנחנו מדברים על זה, מה שיש פה בקנקן הזה, גם כן הוא לא זכה לראות תכלת שנעשה מזה, וזה בגלל שבאותו תקופה, הסיבות למה, זה עוד עניין, לא ידעו איך לצבוע מזה כחול, יצא מזה ביקרון סגול ארגמני, כן? או בגווני הסגול, מה שנקרא, והוא כותב בעצמו, כמו שהתפארת ישראל גם כן כותב, היה ניתן לצרף את התפארת ישראל בעצם גם כן באותו שורה עם החווה סיור, בגלל שתפארת ישראל כותב, מביא שדבר שמוציא סגול, אז עם כל הכבוד שזה חילזון, אבל אנחנו יודעים שזה בלוי ולא פורפור, כן? אותו דבר, הרב הרצוג עצמו, הוא דחה בעצם, למרות שהוא כתב שהפורפור, הפורפורשנק, הארגמון כהי קוצים, המיורקס טרונקילוס, זה השערה הקרובה לדעת, אבל אנחנו מחפשים כחול ולא סגול. וכאן בעצם אנחנו הולכים הלאה, עוד 100 שנה הלאה, שאנחנו מגיעים לאזור תרמ"ח, זה היה השנה הראשונה של הרדזינר, תשמ"ח, כן, לדורשי רשומות, 100 שנה אחרי הרדזינר, כן? אז... היה קבוצ... בעצם הטריגר במה שנוגע אלינו למצוות תכלת, נקרא לזה ככה, הטריגר, כולם, מי שיודע, היה יהודי בשם הגאון רבי אליהו טבגר, שליטה, שעצמו הטריגר שלו היה עקב שהוא קרא בעיתון יתד נאמן בזמנו, שיש חוקרים שסבורים שמקור התכלת זה הפורפורה, הכהי קוצים, אז הוא יצא למחקר משלו. וכמה שנים, מחקר מעמיק, ובסופו של דבר, אחרי ניסיונות ואחרי מחקרים, הוא נעזר בכמה אנשים, אני לא יודע אם אתם מכירים, אבל בכמה אנשים שהם אנשי מחקר בתחום הכימיה, בתחום אולי גם זיאולוגיה. שמעתי שאחד, אני לא ראיתי אותו אף פעם בעין, אבל שמעתי שאחד מהם יושב פה איתנו, פרופסור זיידרמן. ראיתי אותו פה היום. כן. ראיתי אותו פה היום, אוקיי, בסדר? אוקיי, אוקיי, כן, איך אומרים, כן. אז, ובפעם הראשונה הצבא ציצית לשם מצווה בתשמ"ח, כך הוא אמר לי. עכשיו, בכל מה שקשור למצוות תכלת היה חשדנות גדולה והססנות גדולה מאוד, ובאופן פעיל
באו לעזרתו שלושה יהודים יקרים מאוד, שגם כן אחד מהם נמצא איתנו פה, רבי יואל גוברמן וארי גרינשפיין וברוך סטרמן, והקימו מפעל לתפארת שנקרא מפעל פתיל תכלת, שכיום מספק תכלת מהפורפורה לעשרות רבות אלפי יהודים. לאחרונה שמענו שגם כן אנחנו יודעים שקיבלו הכשר המודר של הרב רובין. זהו, על כל פנים לובשי התכלת, אני פה אני מסיים את הפרוט יותר את הסקירה ההיסטורית, שכן, לובשי התכלת מפורפורה היום הם רבנים ואברכים ובעלבתים מכל הסוגים, דתיים, חרדים, ספרדים, אשכנזים, חסידים, ליטאים, וגם כן בזמנו דילגתי רק על קטע אחד, שכשהזכרתי את הגדולים שהלכו עם תכלת רזין, אז שכחתי שחוץ מחסידות רזין עצמה, בחסידות ברסלב אימצו את תכלת רזין. זה על פי רב אברום רב נחמן מטולשין, שהוא הלך עם תכלת, הוא היה גם, פויסק, אני חושב שהסיבה שהם הולכים עם רייבד זה בגלל שהוא הלך עם רייבד, זה אחד מהשיטות של מספר החוטים, פלגים של ברסלב שלא הולכים עם זה, זה על פי הצ'רינר, שהוא בעצם מתנגד לתכלת בזמנו, וזהו, כיום גם כן, אז הסגירת מעגל, סוג של סגירת מעגל, אוקיי, תלוי למי, אבל... עוד פעם? לאו דווקא שמש, הכחול בעיקרון ניתן בעיקרון בבישול מלא, גם כן, גם לפני הצביעה וגם אחרי הצביעה בבישול מלא אפשר להגיע לכחול גם כן, אבל על כל פנים זה, שרתי את הפרט הזה, תודה, שבשלב מסוים, בעצם הבלעתי את זה בתוך הסיפור של הרב טאובגר, שבתוך חלק מהניסיונות שנעשו, יש איזשהו סוג של סיפור, שאני חושב שרבי יואל אמר לי פעם שזה אגדה אולי, שבמקרה מישהו שהיה באמצע תהליך צביעה, כי רוב הניסיונות נעשו במעבדה, וממילא איך הוא לא נוסף לשמש, וזה לא היה בשביל מלא אולי, אז מישהו שם את זה על עדן החלון, או השאיר את זה בשמש, וכשהוא חזר, הוא ראה שזה נהיה כחול, איך אומרים, אני לא יודע אם הסיפור הזה נכון או לא, על כל פנים יכול להיות שבדרך מקרה זה התגלה, שאת הדרך שבו זה ניתן לעשות את זה. רק נקודה אחת אני אוסיף, לפני שאני מסיים, שביחס למה שאתה אומר, נקודה מאוד מעניינת. לאחרונה, בשנים האחרונות, נעשו כמה וכמה ניסיונות של צביעה בחומרים טבעיים, כן? עוד פעם, אפשר לדבר על זה שעות בעיקרון, כן? יש המון המון נושאים שאפשר לדבר עליהם. אבל בניסיונות שנעשו באופן טבעי, אז במרשם העתיק לצביעה של פליניוס, אחד מחכמי אומות העולם לפני כ-2000 שנה, אז במרשם הזה, זה מרשם שלוקח שבוע, לפחות שבוע ימים לעשות אותו, לא כמו היום שזה תהליך של כמה שעות, ובמרשם הזה צריך לכאורה להתאמץ יותר שייצא סגול מאשר כחול, כי בעצם באופן טבעי דבר שנחשף לאור במשך שבוע שלם, במצב של כמעט חיזור ועוד פעם חיזור וכמעט חיזור, אז זה צריך יותר, צריך לעשות את זה בחושך ולחסות את הסיר בשביל שזה לא יצא, שלא יצא כחול, מי שרוצה לצבוע סגול. זה נקודה מעניינת. אנחנו, שאנחנו צובעים בתנאים כימיים באופן שהתהליך הרבה יותר מהיר, אז אנחנו כאילו רואים, מוציאים לשמש, כן? בתהליך מודרני, אז אנחנו צריכים להוציא לשמש, כי בעצם אפשר את החיזור לעשות מאוד מהר, שזה עדיין לא מספיק לקבל את האנרגיה הזאת בשביל להתהפך לכחול. אוקיי? וכאן המקום, אני פה מסיים את הסקירה שלי, וכאן המקום בשם כל לובשי התכלת מחלזון פורפורה, להוקיר ולהעריך טובה לא רק לגאון רבי אליהו טאובגר, אלא גם כן בתור מחזיר עטרה ולישנה, אלא אף לא פחות לרבי יואל גוברמן, על ההתמסרות של עשרות שנים מתוך דבקות מטרה, וכמו כן חלק מההכנות והממצאים המובאים במושב זה הם בעידודו ובעזרתו. יישר כוח רבי יואל, שכרך רב מאוד.